בקילומטר ה-133 בכביש 211 ליד הלימן, שיש שם פריחה של אירוסים, פתאום ראיתי את החפירות האלה ושאלתי את עצמי, מה זה? אין לי צל של מושג. בכל אופן אפשר לראות כאן שכבות. והנה עוד חפירה. מעניין מה זה, למה זה? לא יודעת. סתם ככה, באמצע שום מקום. האבנים כאן אבל מאוד מעניינות. וזה הלימן, זה הלימן עם הפריחה של האירוסים.